שלום לכם, עדכון כאן מיריד הסכמים הבינלאומי של בייג'ינג, עם סיפור אחד נוסף של הצלחה. דוקטור יצחק דרימר הקים בארץ את מרכז הרפואה האולטימטיבית, הוציא לו בעברית ספרים שעושים חיל, הספר על סודות האהבה והייתם לבשר אחד, ספר שני שהגיע יחד איתנו כאן לבייג'ינג, הקוד האנושי מאת דוקטור יצחק דרימר על מערכת היחסים המיוחדת שבין מטפל ומטופל, וספר חדש, שלישי, שנמצא בתהליך יציאה לאור אל מסע בינלאומי, שמביא את סיפורה של רפואה אולטימטיבית, אותם 360 מעלות של התבוננות שמאפשרות בארץ, אבל גם כאן בבייג'ינג, לאנשים באמת לקבל טיפול יוצא דופן כנגד הכאבים והמכאובים שתוקפים אותם, ולפעמים הרפואה הקונבנציונלית אינה יודעת כיצד באמת לתת להם מענה. ובעזרת חומרי השיווק בשפה האנגלית, The Secret of the Jewish Love and Kabbalah, and the ultimate medicine and the radio. We are talking about this unique kind of cosmos glam that is being transmitted by each and every one of us. החומרים הללו, חומרי השיווק באנגלית, הפגישות שלנו, השיחות שלנו, פותחות דלתות ראשונות אל הספרים המיועדים בשפה הבינלאומית כדי להתקבל כאן. אפשר לראות מאחורי את נציגי היבואנים והיצואנים הרשמיים של ממשלת סין. גם אנחנו כאן נפגשים, גם נפגשות עם מוצאים לאור רלוונטיים בתחום של ספרות רפואה, והמסר הוא מסר חד-חד ערכי, זה הרדר של המפגשים. כן, מעניינת אותנו רפואה אולטימטיבית, מעניינים אותנו התכנים והסיפורים של דוקטור יצחק דרימר, כדי לבוא ולעשות בייבי סטפ, עוד צעד אחד ועוד צעד אחד בדרך לקבלת ההכרה הרשמית של ממשלת סין בספרים ובתכנים של מרכז הרפואה האולטימטיבית של דוקטור דרימר בארץ, במועד המתאים גם בעולם, בוודאי כאן בבייג'ינג. תודה רבה לכם שאתם מצטרפים לעדכון הזה, העדכון הנוסף של Contento Now TV.